טיפולי הבוטוקס הפכו בשנים האחרונות להיות פופולריים במיוחד, עם התקדמות הרפואה, נפוצים ונגישים מאוד. כמה אנו באמת יודעים על הבוטוקס והטיפולים שאפשר לבצע בעזרתו? על כל אלה נשוחח עם הדוקטור מוני פרידמן, כירורג מומחה העוסק ברפואה אסתטית. שלום דוקטור פרידמן. היי מאיה. מהו בוטוקס? בוטוקס הוא למעשה חומר רפואי, אשר מוכר לרפואה מזה עשרות שנים, והשימוש הוא באסתטיקה מעל 20 שנה. תפקידו בעצם זה להחליש את הקמטים ואת עומק הקמטים על ידי פעילות על השרירים אשר גורמים לזה. האזורים המקובלים הם שליש העליון של הפנים, שזה הקמטי הבאה במצח, הקמטים מסביב לעיניים וקמטי הזהב. הטיפול בטוח? טיפול מאוד בטוח, ולמעשה בעולם מבוצעים מעל 5 מיליון טיפולים, ללא בעיות מיוחדות, ללא תופעות לוואי משמעותיות. מהו בעצם תהליך הטיפול? למעשה, הטיפול נעשה במרפאת הרופא, כאשר לאחר ניקוי הפנים אנחנו מזריקים במספר מקומות באותו אזור שאנחנו מעוניינים להשפיע עליו, כמות מזערית של חומר עם מחט מאוד מאוד עדינה. לאחר מכן אפשר לשים קצת קרח או משחה להרגעה. לעתים, לצורך הרגעת המטופל, אנחנו שמים משחה מעל חשת. יש תופעות לוואי? תופעות לוואי בעיקרן מקומיות, וזה יכול להיות נפיחות קלה, אדמומיות, או שטפי דם קטנטנים, אשר חולפים תוך מספר שעות עד יומיים-שלושה. ניתן להסתיר את כל הדברים האלה על מקאפ. אז למה מומלץ לחזור על טיפול הבוטוקס? טיפול הבוטוקס הוא לא לכל החיים, הוא נמשך בין 3 חודשים לחצי שנה, כאשר אנחנו מרגישים שבעצם השפעת הבוטוקס על השריר היא הולכת ופוחתת, מומלץ לחזור עליו כדי להמשיך לראות רעננים וצעירים. אפשר לשלב טיפולים נוספים יחד עם הבוטוקס? מאוד מקובל לשלב טיפולים נוספים, כאשר בעיקר אנחנו מחסירים נפח לפנים על ידי חומצה היאלורונית, והשילוב של שני החומרים האלה ביחד נותן לנו בעצם פנים רעננות יותר, מלאות יותר, ומשפר את המראה הכללי וההרגשה שלנו. דוקטור פרידמן, תודה רבה לך. תודה, מאיה.